רץ לי על הגשר, הולך למקומות, הורג בוסים, ומשהו משהו בעולמות. יש כאן מישהו. שם, אבל... אז שלום לכולם, ותודה שהצטרפתם אליי לפרק נוסף של הבה נמות בדארק 3. אני כרגע רץ למקום לא ידוע והולך לעשות דברים לא ברורים, אבל נראה שאפשר לעשות אותם, אז מי יעצור אותי? היי, הגעתי לצד השני, ויש כאן לטאה. בואי. האם הם קראו לי שמן? If only had some. מה? רגע. זה לא... אאו! לא הייתי כאן בעבר, מה פתאום? זה אזור חדש לחלוטין. גם אם הוא הרוס, ולא הייתי משלם עליו את הכסף שכנראה הייתי רוצים שאני אשלם עליו, כאילו, הייתי יכול לבנות כאן איזה בלון יפה או משהו. לטאה, בואי. לארג' טייטנייט שארד, אוהו. טוב שלא השתגענו. אה, עוד לטעם. מין דרקון שבטח הולך לקום לתחייה ולהרוג אותי. טוב, באמת. לייטנינג שארד, חופה. לייטנינג ספיר! חסר תועלת לחלוטין מבחינתי. טוב, עכשיו איך אני חוזר? איך אני חוזר חזרה? אני אוהב את הרשרוש של השריון טבעות שלי. אאו! הוא הולך להרוג אותי? חכים טופש. בוא נראה. הוא מת. Don't deserve this. אז מה אני אמור לעשות עכשיו בעצם? כאילו אני חייב להשתמש ב... לא, בעצם, אני יכול אולי לקפוץ מלמעלה למטה? אני יכול. יפה, אוקיי. אז אני מניח שזה סוג של אזור סודי, בכל זאת שלוש לטאות. רגע, אני אלך לשים שם. Secret passage ahead. יפה. עכשיו עם כל הנשמות שיש לי אני אחזור חזרה לעלות רמה. מה שכן, הם ממש השקיעו באזור הזה, למרות שאין כאן כלום כל כך. קצת חבל. דרך אגב, אני מניח שבשלב הזה כבר יהיה...
בוא נראה, זה פרק מספר 8? יכול להיות. זאת אומרת, שבוע הבא, כשזה יצא, יהיה פסח. אז אני מקווה שאתם נהנים מהמצות שלכם. כי... אתם צריכים לאכול עוד הרבה מנח. לכל אורך הסרטון הזה אני רוצה שתאכלו מצה עם שוקולד, זה מאוד מאוד חשוב לי. כי מצה עם שוקולד זה אחד הדברים הבודדים שמצה טובה בשבילה. Welcome, speak. כן. Very well. Then check it out. פשוט תתני לי לראות אותו, נחיית. רק רמה אחת, יש לי 10 אינטליג'נס ו-10 פייט. Farewell, I should leave. בעזרת כל המיליארד נשמות שלי אני אוכל לעלות ל-28 שדרוש בשביל זה. רגע, איפה הנשמה של ה... של ההוא שהייתה לי? שאולי היה סטרי דימון. לא הייתה לי. נשמה נוספת גדולה כזאת. אה, נכון, שמתי אותה בתוך האש. יש לי אחד, כזה ארוך מדי. You selected. אולי עכשיו יהיה מספיק לו שתי רמות? לא! עוד טיפה! וואו, 2000! טוב, נו! יש פה הרבה הכל. Welcome. Very well. Then touch Haken. 28. Farewell, Ashen One. אוקיי, אז עכשיו בעצם אני אשדרג את החרב, אני אשדרג את ה... בעצם בוא נראה. לזה יש D ו-D. D אבל זה על הפנים. ואין לי בכלל גם סטייפ. עוד שזה נגיד... זה נגיד... A. זה 123 פלוס 75, זה מתחיל ב-159. סטופ. מעניין. יודעים מה? אני פשוט אעלה אנדורנס ואני לא אלך על הגרייצור. אני יודע שזה סמלי מבחינתי שאני אלך לגרייצור, אבל... נראה לי שזאת תהיה החלטה רעה ובזבוז של... אני אלך, אני אשדרג את הבוטשר נייף ברגע שאני אוכל, ואז גם אני אוכל לשדרג אותה מעבר לפלוס 3, כי יש לי את הלארג' טייט נייט שר. וחוץ מזה, אני אעלה מלא את האינטורנס כדי שאני אוכל להשתמש, שאני אוכל לתקוף איתה הרבה פעמים. אבל, או שנראה מה זה עושה. מה? צעד ריקוד מגניב ביותר, אני לא מבין מה זה עושה. אוי, כמה שאני אוהב את החרב הזאת, אבל מה לעשות? אי אפשר לשחק רק עם מה שאוהבים. אגב, לא. זה עדיין יותר טוב. זה עצוב שהנשק הזה עדיין יותר מכל מה שיש לי. יש לי 12 אמברס, נחמד. 6 קולפיין בנדל, וואו, אוקיי. בוטם פיין רייזר. אז כן, בעצם אני רוצה לכאן כדי למצוא את המגדל האחרון. אני לא אוהב את זה.
אני לא מוצא את המגדל הזה וזה קצת מעצבן. כי הייתי מצפה לפחות שאי אפשר לראות את המגדלים בין הגנת הגולות, אוקיי. מה, אני כאן אקח את זה. אני מרגיש קצת רע שאני מנצל את הלאגים כדי לפגוע בו. בסדר. אני חושב שהנשק הזה לא כל כך טוב בשביל PvP. איפה יכול להיות המגדל האחרון? קצת של מכשפה, אז אני צריך להתאר. אוקיי, לא כאן. אולי ביחד זה נראה. אל תראה עליי. מה יש לך? סדר עדיפויות. הרקני יותר חשובה.
תקנה! שנמשיך ככה. דיוטי פורפיל! סורקס. אני בהחלט צריך נשקים יותר טובים. יפה, לבסוף ניצחתי. למרות שיש לי ציוד על הפנים. נגדל השמיע קול, קוקוריקו טנטנקול. יופי, יופי. אולי אני אקבל איזה ציוד מגניב מהשועל הגדול. קסנדרה. הנה קסנדרה. בואנה. בואנה. קסנדרה. לא, אל תלכי. הייתי בטוח שיש לנו משהו מיוחד. גם אם אני פולש להרבה נשים אחרות לעולם, אבל בינינו חשבתי שזה יהיה אמיתי. לא, עכשיו זה לא הזמן למשחק להתקע, היא תרצח אותי. יפ, אני גמור. אני גמור לחלוטין. אני פשוט אנפנף בחרב שלי לכל הכיוונים בתקווה. יפ, כן. יפ, גם עשיתי. להתראות, קסנדרה. לא תהיה עוד. לא שאולי כן, אני לא יודע. אני לא מגיד את זה. פעם זה היה אמור להיות, פעם זה היה 5. מגדל השמיק
וואו! לא טוב, לא טוב. Enabled crystal blast and deep infusion. Okay. שבע פעמים כבר בצד, ואני כזה עיוור שאני לא שמתי לב. והנה החבר'ה על ששומרים שם, והנה זה שהרגתי. אז מה יהיה? ונחליף כאמור לנשק עם קצת יותר טווח, כי בכל זאת סייגר פז. סייגר! עכשיו אני הולך לבלבל את הזמן שלי ולרדוף אחריו. איפה את? איך זה מתחבא? יש לי דרך לחזור לעולם שלי? בואו נקווה שהמגדל האחרון כאן. הסמכות
אולי זה סולם בפנים? יש כאן את הסולם שמוביל למעלה, וזה לא עוזר לי. אני אוריד את הבעל הזאת, זה קצת מתחיל להצפן את האמת, הפגישות האלה. אוקיי, טוב, אני מוריד את הבעל הזאת. כי זה קצת לא עובד. נשים את זה. לעזור לאנשים זה משהו אחר. כמובן. כמובן. עכשיו אני רק צריך למצוא את השמות שלי חזרה, כי בכל זאת 10,000 זה קצת הרבה כסף. אבל היי, סוף כל סוף אנחנו קצת מתקדמים במשחק. כי אני מרגיש שזה קצת... אני לא אוהב שהסרטונים שלי ממרחים.
גם לא אוהב כל כך, כאילו, אפשר... משחק נמח. אני אוהב לחקור, אני אוהב לחפש, אתם רואים את זה. לא... זה לא חריג, אבל... אני לא אוהב שסרטים כזה, פשוט שאני רץ שעות בלי לדעת מה קורה, מה קורה עם עצמי. מזה רציתי להימנע? טוב, אני ארוץ למעלה. שום סיבה שאני אתעכב עליהם. אין שום חפצים, אין שהם עצמם לא מפילים ממש משהו. אוקיי, אני הולך לצעוק עכשיו. לא אכפת לי. אני רק תביאו לי פוס, אני רוצה עכשיו פוס. אוקיי. דארק סורד, או מיי. זה משהו חדש בסדרת סולס. גם בוא נראה את הנשק שקיבלתי לכם. איפה... הנה, דארק סורד, דורש 15. משהו מיוחד, סטורפ. זה פועל לפעול סטורפ אטאק ו-upward slash. מעניין רגע, בוא נראה את זה שנייה. הקונטרולר לא כזה טוב ל... לא כזה אורגונומי. למרות שאני מודה שבסופו של דיום גם ישנתי מלא, אבל יש לי עכשיו חופש מהלימודים, אז אני... למי שטועה אני לומד פיתוח תוכנה. לא רוצה להילחם בכם בסוף הזה. אמבר, וואי, מה זה עוד מישהו שרוצה לתקוף אותי? לא אכפת לי, לא אכפת לי, לא יודע מה זה, לא אכפת לי, וואי. שלא מנצח את זה.
לפתוח את זה לפני שכולם יבואו לאכול. כן. בוס? בוס! אוקיי. יש כמה מהם. זה לא מצטיק, חבר'ה. לא פה נראה שיש לך הרבה חיים בכל אחד. אומייגאד. אני ממש צריך נשק יותר טוב. לא בעצם אני לא, אני צריך פשוט להיות עצמי יותר טוב. יש לי רק ארבע כאלה. ביי. ואני לא יכול לקנות עוד, אני רוצה לקנות עוד. אין. טוב. בואו נעשה זאת עוד פעם. כולם לרוץ? קצת כושר, לא יקרה לכם שום דבר. שאני יודע, כמעט ניצחתי, אבל אתם רואים מכאן את הבעיה. בוא נראה, אולי נחליף את הנשק הזה. טוב. יודעים מה, מה שאני גם צריך להפעיל? הבעיה זה שאין לי זמן להפעיל את זה. סטמינה ממש ממש תעזור לי כאן.
הבעיה שאני לא יודע איך יהיה לי זמן לקחת את כל הדברים האלה. כי הרי המפלצות רודפות אחריי. בעצם אולי אני יוכל כאילו, כשאני רץ לדלת הזה מדיים כזה מאחוריי איפשהו ואני כזה קופץ למטה. זה יותר חשוב, אני חושב מה... אוקיי, בואו נעשה את זה. אאו. מה, איך הוא שינת? אישה שלו. העיניים האדומות מותקפים על ידי אלה הרגילים, הכאילו שפויים, אפשר להגיד את זה ככה. אוי ואי, אוקיי, אז עכשיו אני מבין מה זה ה... מה ההבדל בין הבנדל לרייזן. אלה זמן ממש קצר. Does not last long but can be used in instances of playing in the middle of serious blows. אוקיי. עכשיו אני אנסה בלי לשרוף עוד אמבר, כי אין לי הרבה כאלו. וטוב, אם ההגנה שלו, אם אני באמת לא יכול, אז אני אחליף. לא, אני אשאיר את זה, אני אנסה את זה הרבה. כי אני רוצה לנסות לעשות פרינג, זה נראה כאילו אני אמור להיות מסוגל לעשות פרינג. זה אויב אנושי, בגודל דומה לשלי. מה שאומר, פרינג, שאמור להיות אפשרי. פרינג זה, זה כאילו. אוקיי? לא פרינג איחוד. ממש, על הפנים. לא, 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 אני לא רוצה לנות כדי שאני לוקח את הנשמות שלי. די די
לא. Oh my god, ניצחתי! וואו. זה אינטנסיבי. תכף יגידו לי שזה לא הייתה הצורה האחרונה שלו, ועכשיו הוא הולך לקום לתחייה ויהיה יותר חזק. יופ. אני קראתי את זה. אני ידעתי שזה הולך לקרות. Man, it's gonna suck. Dima, bye. אני לוקח את הנשמות שלי ואף מכאן. אני הולך לעוד רמות, ואז אני הולך לחזור לקרוא את עצמו. אני הולך לצריך עוד אינדורנס בשביל זה. Very well, then take no. אטונמנט אנדורנס. מן, זה ממש מעט. וואו, זה כלום. שיט. כבר עדיף לקחת כל כך לא, אבל צריך אנדורנס. צריך לפחות איזה 20 אנדורנס. להגיע לכמות נורמלית. מה קורה איתך, אחי? וואו. What's the Undead Legion doing with a cold such as this? I'd heard one of the Crystal Sages had sided with Farron's Abyss Watchers. I suppose you should know. This hardly a surprise, is it? Kenny? Kenny should sit your home and feel the fun and long. קריסטל ג'ם, וואה, אני יכול להכין, אומייגאד, קריסטל עם פורסט קלאב פלוס 2. אה, וזה עושה נזק קסם. מעניין. לא... מה שחשוב לי שזה יעשה. עכשיו, השיא במלולו מוסיף, מוסיף, מוסיף. מה, מה, מה? רול לא ישנה כלום כמעט. אה, לא, רואי יוריד לי את הנזק אש. קלאפ פלוס 2. אה, יש לזה סי במקור, סבבה. There are two simple reinforcement. Reinforcement is straightforward. It infusion, bring this map in battle. הורא! ייי. יכול למכור לי... צ'רקול פיין רייזן והיומן פיין רייזן, לא טוב. קיבלתי למשהו אחר. קיבלתי לחשמל, חשמל היה טוב, אני מסכים. אוקיי. טוב. אז תודה שצפיתם בי במלחם בבוסים. ובפרק הבא נלחם בפוס הגדול. להתראות? כן, אני יודע, אני ממש מעניין כשאני חותך ככה את הפרק בלי להילחם בבוס, אבל קדימה, אני צריך לספק איזשהו מתח כדי שתבואו לפעם הבאה, כן? אני כל כך מחכה לקרב הזה, אתם לא סוגלים לדמיין.